שלנו מפה ראשון לציון חנן יצד מפואר שמואל בן השם הטוב בנימין למשפחת קל אמן לקלה מולנה אלינור בת השם הטוב אילן למשפחת גבריאל עבר לגדת משה בישראל והבינה לכמר בדולבי כזימת על בעלי מזרחי סיפקרה וזאת סיבת תתדה והבן אליתו ודע סכום הכתובה כמניין שם הוויה 260,000 שקל חדש ועוד 200 זוז מאשר החתן צמוד הדולר ליין למדד לבורסה ליורו החתן עשה את זה בגימטריה של שם הוויה ואם עכשיו הוא היה עושה עסק חדש ועשה עסק חדש והוא לוקח את הקדוש ברוך הוא שותף אז העסק הזה בעזרת השם ישגשג ויצליח בברכה והצלחה אז גם בבית הזה שהשכינה תשרה ויהיה שותף כזה לבית יהיה בניין הדעת לברכה ושלום והצלחה עד 120 אמן ואמן וקנינה מיד החתן קניין גמור ושלם במנד יקשר למקנה וגם על דעת המקום ועל דעת כל נשמעים ובאמת להשאיר כאן כלל קדושה כתובתם ולשום שינוי תמורה בדרך כל הכלל ועיקר והכל לשוב ולמת ויציב ונכון וקיים שהקדוש ברוך הוא יישא ברכה והצלחה בתיכם אמן ואמן ימסור לכלה הרי זו כתובתך בבקשה שיהיה בבית באושר ואושר 120 בשעה טובה אנחנו עוברים לשבע ברכות של הנישואים סברי שלישית מכובד, האבא של החתן, בכבוד. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אדם. אמן, נכון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין הדעת ברוך אתה אדוני יוצר אדם סוס את הסיס ותגל הקרה בקיבוץ בניה לתוכה במראה ושמחה ברוך אתה אדוני ושמח את ציון בבניה שמח לשמח ברוך אתה
יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל סיכה כל קטן וכל קלה כל ששון וכל סיכה כל קטן וכל קלה חתן, תן לה קלה, אבל אשתך תרגל למציאות החדשה, רעייתך באושר ואושר עד 120. לחיים, לחיים, תן לה אבות, יין הבא, במילה בעזרת השם, שנה הבאה, תינוק בריא ושלם. לחיים. לסיום חתן, אתה שובר את הכוס לזכר חורבן בית המקדש בירושלים. נסיים בשיר קצר לכבודה של ירושלים בלכבוד חתן וכלה קל יכול להצטרף. שובר את הכוס מהפסוק המסורתי יחד עם הקר. ירושלים תשכח ימין תדבק לשוני אם לא